שם הכל תמידי איזי ווי, אנחנו הולכים לפתוח עכשיו את שאלה מספר 13 בפרק מילולי 1 בבחינת סתיו 2019. שואלים אותנו איזה מן הטענות להלן משתמעת מן הפסקה, אז בואו שנייה נבין במה עוסקת הפסקה. בעצם יש לנו את קרייג נייב, שמה הוא אומר? שיש להימנע משימוש במושגים פסיכולוגיים בביקורת יצירת ספרות. מה עוד אומרים לנו? שהוא בעצמו, קרייג נייב, השתמש הרבה מאוד במושגים פסיכולוגיים, והוא אף שהשתמש בהם כשהוא כתב את ספרו החדש. משהבנו על מה עוסקת הפסקה, אנחנו יכולים לבדוק את התשובות ולמצוא את התשובה המתאימה. קרייג נייב הוא מחלוצי השימוש במושגים פסיכולוגיים בביקורת יצירות ספרות. אף אחד לא מדבר איתנו על אם הוא היה מחלוצי השימוש, מי היה לפניו, אם הוא היה הראשון, אף אחד לא מדבר איתנו בעצם על המקור של השימוש, אלא פשוט אומרים שהוא משתמש וממליץ להימנע מלהשתמש. ולכן תשובה אחת לא קשורה, פוסלים אותה. עד שפרסם קרייג נייב את ספרו החדש, הוא נמנע מלבקר יצירות ספרות במושגים פסיכולוגיים. הרי נאמר לנו בשאלה, שהשימוש במושגים פסיכולוגיים הפך להזמל כהם מרוב שימוש. מה זה אומר? שקרייג נייב השתמש הרבה מאוד במושגים פסיכולוגיים. אז אנחנו לא יכולים להגיד שעד שהוא פרסם את הספר החדש, הוא נמנע מלהשתמש במושגים האלה. אלא אומרים לנו ההפך, שהוא השתמש בהם הרבה. ואחרי אנחנו יכולים לפסול את תשובה מספר 2. בתשובה מספר 3 נאמרנו שההתנגדות של קרייג נייב לשימוש במושגים פסיכולוגיים בביקורת יצירת ספרות הנחתה אותו גם בספרו החדש. אבל מה אומרים לנו כאן? אומרים לנו, לו רק שעה חוקר לדברי הזרה שלו עצמו, ספק אם היה מוצא לנכון לפרסם את ספרו החדש. אז מה זה אומר? זה אומר שגם בפרסום הספר החדש שלו, הוא משתמש במושגים פסיכולוגיים. ולכן המשפט שזה המניעה, ההתנגדות יותר נכון, להשתמש במושגים פסיכולוגיים, היא זאת שהניע אותו לכתוב את ספרו החדש, היא לא נכונה, כי הרי הוא השתמש במושגים פסיכולוגיים בספר שלו החדש. בארבע נאמר, בספרו החדש של קרייג נייב עושה שימוש במושגים פסיכולוגיים בביקורת יצירת ספרות, וזה בדיוק מה שנאמר. נאמר לנו שהוא בעצמו לא יישם את ההצעה שלו לאחרים. ההצעה שלו לאחרים הייתה להימנע משימוש במושגים פסיכולוגיים. לכן אנחנו מבינים שהוא עצמו השתמש במושגים פסיכולוגיים בספרו החדש. ולכן תשובה 4 היא התשובה הנכונה, וזהו.